אני רוצה להמשיך את הסוגיה בנושא השופט הרמלין, שמצא לנכון להעיר לשב"ס על זה שמאחורי תומך ברוצחי תינוקות, תומך באונס נשים, תומך ברצח אימהות לעיני ילדיהן, תומך ברצח ילדים לעיני האימהות שלהם. השופט הרמלין חש שהוא צריך להגן על הרגשות, על הרגשות של תומך הנאצים, ולהעיר לשב"ס על זה שדגל ישראל מתנוסס מאחורי תומך הנאצים ופוגע ברגשותיו של תומך הנאצים. זה מאוד קונסיסטנטי ועקבי למהלכיו הקודמים של אותו שופט שב-2014, אם אני לא טועה, חס על זכויות תומך נאצים אחר שהצטלם עם ברקע של טנק שרוף עם כיתוב מוות ליהודים, ושחרר את השוהה הפלסטיני הבלתי חוקי הזה מכיוון שיש לו זכויות של חופש ביטוי. ופה אני רוצה לדבר רגע על ההשוואה לנאצים. אני אישית לא עושה את ההשוואה הזו בקלות רבה, ובמשך שנים התנגדתי בכל פעם שמישהו עשה השוואה כזו. אבל פה ההשוואה הזו מתבקשת, ולמה? מכיוון שהישראלים נוטים, לא רק הישראלים, בכלל בעולם, התפיסה של הנאצים היא הרבה פעמים הצורה ולא התוכן. הסטריליות, התכנון, המגפיים המבריקים והמצוחצחים, הסדר, הקור, המעילים, צלב הקרס, שזה עומד בקונטרסט מוחלט לחלוטין לעצי הזית ולגלביות ולפלחים ולרועי הצון. אבל אל תיתנו לצורה להטעות, כי מה שהופך נאצי לנאצי זה לא הצורה, זה התוכן. והתוכן הוא זהה בין הנאצים בגבול עזה לבין הנאצים של הרייך השלישי. כל יהודי הוא בר מוות. כל יהודי חייב למות, בין אם הוא תינוק בן 10 חודשים, לבין אם הוא ניצול או ניצולת שואה בת 90. ופה אני פונה לשופט הרמלין ואומרת לו, אתה רואה נמר משחרר לטרף ואתה מזהה חתלתול. אתה רואה את אחד מגדולי רוצחנו ואתה מזהה קורבן. חוסר הזיהוי הזה, חוסר בקרת המציאות הזאת, זה לא עמדה מוסרית, זו עמדה אנטי-מוסרית. ולא רק שזו עמדה אנטי-מוסרית, היא מסכנת את החיים של כולנו, מכיוון שלשופט הזה ולצערי לרבים כמותו שיושבים היום בבתי המשפט, יש כוח, והכוח הזה בסופו של דבר גורם לנו האזרחים להיות פגיעים מאוד מבחינה ביטחונית. הגיע הזמן שהקונספציה השגויה והמוטעת תצא גם מבתי המשפט של ישראל וגם מהשופטים ופסקי דיניהם. לא חומלים על רגשותיהם ולא חוששים לפגוע בחופש הביטוי שלהם. אם נאצים מראים להם את דגל ישראל בפנים, זו הדרך ואין אחרת. תודה רבה.